שלום, מה קורה? אני מקווה שבסדר, אם שומעים. אני משתלח חבר'ה, משעמם לי בטירוף. אוקיי, אני אבדוק חג מושלם בלובינסקי טרייד מושלם. יומיים מושלמים, חגיגת מחירים שאסור לפספס. לדוגמה, פז'ו 308 שנת 2010. תראו איזה מושלמות בטני. אז כן, ושוב שלום לכם, אני יודעת, הרבה זמן לא ידעתי סרטון, חודש ככה לא ידעתי סרטון, אבל בתכלס, כאילו, לא יודע, כאילו, אני אוהבת את הערוץ הזה, לא היה כבר זמן, אני חושבת שעכשיו אני אשקיע בו קצת יותר, סתם כאילו, עוד צופים, אז אולי, אם יהיה לי עוד משהו לעשות, אז אני אעשה.